About top of the goal.
Papà Emilio! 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 Papà عايش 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 يلا داي שש אמיתי, לא להישאר. זה לא בדיוק שאתה חמצים, כי צדיק תמיד תקופה... לא משנה, בסופו של דבר, משנה לבד. במצב של כדור והזמנים, לא... השופט... סמי, תרעב, סמי! קובד תורי, תפות. לא נופל! בואו ניתן! שקט איתה, שקט! אלכס! אם זילי מקבל, שני גול לבד. ברור לי. עפור, עפור, דיברנו! סקנד בול! קח את הכדור! יריב, קצב! תן לי רגליים, יריב! אוט אוף דה בול, אלכס! ענן! ענן! לפה, ענן! לפה, ענן! ענן בורח ממנו, שלא יברח ממנו, שישאר באמצע, יש לנו שתיים ושתיים, שבוע לא בא. מה? ענן, בוא נעשה את זה. ענן אחורה, למה אחורה, פיינגול? הוא טוב לו עם רגל ימין להיכנס לבפנים, אתה מבין? ברור לי, ברור לי, יהיה פה שתיים על אחד למשחק. ענן! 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 אחרי הקרן אתה עובד תגידי, כן? בוא, ענן! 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 לפה, לפה! עוד אחד!
מין 19! נייס! נייס! ענן! ענן! איתנו לא תראה בעיות, אל תראה. זה היה אמצע, לאמצע. גם עכשיו! קח אותו אתה! תפנה את חמזה! קח את הכדור! איתי! טוב! חמזה! אילי תדבר! אילי! Hey! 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 H
אתה פה בטח בואי. חזר! יצא בחיים. לא קרוב לצאת, לא קרוב אפילו לצאת. לא יוצא, לא יוצא, לא יוצא! ענן, אתה חייב להגיב לזה, ענן! ענן!
זיו יותר גבוה, זיו יותר גבוה, זיו יותר גבוה. זיו וחמזה, תראה איפה הוא עומדים. זיו! זיו! שלנו! חמזה! אם יש שם שחקן, כנס לאמצע! בוא ירין! אילי, רד מדרגה, נו, תעצרו אופציות. אילי, תשאר קצת. זיקו! לא גבוה, עוד לא יצאנו, לא גבוה. חרמה, שרין, אופציות! בוא זיו! יאללה אילי! אלכס, צ'יינג' ענן, צ'יינג' ענן! ענן! בוא לפה. נייש! תיכנס פנימה, תמצא פתרונות. לא. רד נמוך, תייצר לו אופציה. זיו עומק! הגעת! הילדים רדומים, לא מביאים לו כדור. הם לא רדומים, אמרו להם לא לעצור את הכדורים. חשבתי שהכדורגל התקדם, אנחנו 23. אילי! אילי! תהיה אליו לביתה. שלא יהיה קל! זיו! שחק! Спасибо.
אבל עכשיו סוויץ', עכשיו סוויץ'. זיו לא מגיב למשחק, זיו לא מגיב. זיו, עזוב! מי גול, מי גול! ירין! ירין! שחק קדימה, מוטה! מוחמד, אחורה, מוחמד! תצ'לי לילאי די כבר, כמה איגודים לצד הזה, נו! עוד לא חוזר, תסתכל על זה ג'וגינג. דאבל אפ אילאי! אילאי, יש לו את האמצע, תתייעץ עם קרוב! הוא הולך אחורה. זיו! תצא עליו טיפה! חמזה! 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 אין פס האמצע! ענן! וייט, אלכס! אילאי! ענן, בוא לפה! הם רוצים שהוא יקבל שם. אבל ראית מי אמר לו? לא, יש לו. וואו, זה יופי, צד שני. לא צריך, תרוויח שטח. לא, בסדר, אילאי לבד, אנחנו לא שומעים צד אחר. זין! שופט, לא שעה עכשיו, יאללה! אבל יש כדורים כאלה. לא מביא, אני לא מביא כדורים. אחשי, שים לב לזמן, בסדר? לא, שלא יעשו מכם צפות, כן? למה אתה כזה אחורה, היי? פס, פס! ירין, בוא לשני! אילאי, תתנתק, אילאי, זה ארוך, תתנתק! תתנתק, מוטי, תתנתק! ליאור, כפיים, ליאור! זה למה הם אחורה, הם פורדים מהבעיטה הארוכה. סף, תעשה חילוף, ליסף, קח את הסקה שעושה את העומק. חמדו! חמדו! זה מושלם! חמדו! תהיה שם, תראה! תראה לי עכשיו! לא, רק בערו. זיקו! אל תמהר עם הפס, חכי טיפה! חמדו! אתה שחקן! קח את זה, את הנן לפה, שענן שם אותו שחקן ירוץ לו. זאת הנקודה, זה כך קיבלנו את הגול. עשר עכשיו עשה חילוק הוא לבד, ירין. יש את חמזה, אתה רואה את חמזה? איתי עשר לבד. חמזה, עשר, חמזה! זיקו, לך גורה חבה! תגיע לכדור, תחק! תגיע, סגיר, תגיע! אמא, לכורה חבה! ראש כפיר, ענן! ענן! זהו. סמי! סמי, אחורה! מי, ענן? ברור. יותר קרוב, זיו!
הלאה זיקו, כדור... ירין, בוא לשני! בוא נופל, איש! למה לא רוצים הרגע שמאל? בסוף! אל תלך אחורה, עלה לי שמות! הוא עוד פעם הלך שמאלה, מסי. לא, אבל מסי אמר לו מקודם. בוא נאמרת לה לצאת לו לפה. לא? וואו! גוד אלכס, גוד אלכס! וואן טאץ', וואן טאץ'! בראבו, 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 אלכס, בראבו. טוב אילי, יאללה, בראבו! יאללה, יריב, בראבו! ניסן! תנס פנימה, תנס פנימה! פנימה לכיווננו, לכיווננו! שים לבד! כי הוא לא ירד לשם הזמן, הוא לא פותח לו, מה? הוא מכניס את עצמו, אתה מבין? ברגע שהוא יתחיל לנהל את המשחק הזה, הוא ניסה. כן, הוא מסתכל רוב המשחק על הצד שלו. כן, הוא יכול להיות. פוש! זה הכל עוד. Hamza, good night!
איזה יופי, הקו הגנה דחף. וואו, וואו, הדחיפה עלייך, פראבו! מה אתה אומר עכשיו? לאיש! יופי הרש, מצוין, מצוין! כל הכבוד! תשימו לב מכדור ארוך, לאיש! צריך לקבוע את זה לך! לא, מי שמור יכול, זה אלכס פה שמאלי. שני כל הזמן. הם מסתירים לנו.
לא, אבל אולי תעבור בצלי. חמש! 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 יריב, אין לו כיסינו באמצע, תעשי! הבעיה שאתם באותו גובה כפר. כן, אין הבדלים. זיקו! איך תעד שני? ענן! רוץ ענן, רוץ ענן, רוץ! מגיע, מגיע! פאול, לא פאול. יס! ענן, שתיים, שתיים! נמשיך עם 30! תן רגע! צאר! קדימה! תן לי רגע! אבל סוויץ', אבל תחזור! חרמש, אתה פה! סיף! שני הרמה אליי! תגיד, ענן, תסתכל עליי שנייה, ענן. שתיים על שתיים. ענן, בוא לפה. רגע, לייש, רגע, ניתן! בדיוק, שיבוא לפה. חרמש! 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 אלכס! אלכס! מור, מור! מור! רוץ ענן, רוץ ענן, מגיע אליו, רוץ ענן! תן לו, תן לו! Blok!
פאול. היי, בשש עשרה! תמשיך עד הסוף, עד הסוף! במיוחד הסינתטי שקשה. תמור! רגליים! יותר קשה, אתה יודע לך? יותר קשה, אתה יודע לך? אלה, ענן! ירין! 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 איך נמוך? עכשיו אמרו להם, כן. פיינגוד, רד נמוך! זיקו! אלכס! איתי! עזוב את זה, איתי! ענן, למה אתה לא עושה לו שם? למה אתה מגיע ומקבל כמעט גולים? אתה משתגע? חמש, חמש, אל תבנה את הרבה יותר קרוב אל המדבר. אבל עזוב, אחי, עזוב, אני תקשיב את המגרש הזה למגרים. לא, זה בטוח. זה בטוח. אילי, אתה מגיע לזה, אילי, אתה מגיע, אתה מגיע, אילי, אתה לבד! סוויץ' אבל! סוויץ', סוויץ'! ירין! ירין צא! למה ירין לא צא? ירין צא! פיינגול, פיינגול, פיינגול! לקחת לי סב. שני אילי לבד. וואו, עזב אותו. עזב אותו, אבל לא? אה, לא נכון. אבל אתה באוויר? אתה באוויר? שלנו, שלנו. שלנו. עזוב את זה, זיקו, עזוב, טוס!
זוז! תגיד, תגיד! שימור הגופיות, הפועל, הפועל. ירין! יובל, חוזר, יובל. תעשו חזק! Come on, come on, come on.
עכשיו חמדה אמור להיות כמו מגן, כמו מגן חמדה, כמו מגן! יש! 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 בראבו סמי! בראבו סמי! יש! בראבו סמי! בראבו סמי! בראבו! אמיר! בראבו אמיר! אמיר! סמי ענה, סמי בראבו! שלוש!
חזה עד הסוף! כולם! כולם! ידיי אופציה! ידיי אופציה! אלון! לא, לא! כן! כן, כן! קדימה, תהיה לבד, תהיה לבד! קדימה, תרוויח! תרוויח! תרוויח, תכף איתה גם! תכף איתה! עידו, חזק סיבה! פס טוב, זה גול! פס טוב, זה גול! לא נפל, ניסה! ענק, ניסה! יופי, חמזה! חכם, הגיע! לך עד הסוף! לך עד הסוף, עד דתי המוחד! חזה שלך, חזה שלך, חזה! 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 יובל, יובל!
פאול, לא, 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 אני לא מאמין, אני לא מאמין לך, שופט. יאללה, אני מתלבט אם זה פאול הפוך, שופט. דריין אותה, אחי, פעולה אחת טובה ושום דבר לא רלוונטי, פעולה אחת טובה. לאו תזיזו, לאו תזיזו, לאו בוא לפה, בוא לפה, בוא, בוא, בוא. ניסב! תעמוד, אז תעמוד. מה? זוכרים את הסוף בסוף. יאללה, קדימה. אתה סוף אליי. וואו, לא זה. למה, סגי, למה? ניסב! תקום מהר, נו, תקום מהר. ינאי! בוא נמוך, בוא נמוך. בוא נמוך. תן לבן, יובל, תן לבן, בוא נמוך. עוד, עוד. יאללה, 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 תרימו לגע, תרימו לגע, קדימה! כל הפרנטטים, כולם, קדימה!
Ну, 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 ну
يلا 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 يلا
בוא, שם לי! עידו! עידו! קח את זה! חכה, חכה, לא עכשיו, אחר Paul! Paul!
קדימה, ינאי, קדימה! ליד, תשאר שם, ליד. ליד, תשאר שם. ליד, איך? תפסיק טוב, תפסיק טוב. יש לך סכנים. בואו. אין לכם. בורון, בורון, אחורה, מוחמד, אחורה עכשיו, שם אחורה.
Paola!
ענן, תרגע! ינאי תשאר, ינאי! תכניס סנסה! יאללה, יאללה, ילדים, יאללה! אלק! ראשון! שני ראשון, שני! אתה רוצה להראות את אחד הבלמים למעלה? יאיר! איך היאיר? לא, לא, יש עוד שלוש דקות! יש עוד שלוש! יש עוד שלוש דקות! עוד שלוש! לאיש! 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 תגידו לי שאין שם! לא, ליאת! ליאת! מה, הוא נשישה את הבור עכשיו? ליאת! בוא אחורה, ליאת! בוא אחורה! מה עכשיו, הוא מביא את הזמן לשופט עוד פעם, נו, בחייך, כל מה עם התשובות האלה. אבל זה זמן, שופט, זה זמן! זה מה שהוא עושה היום. לא בואי, כדורגל, אבל. מה שהוא עושה היום זה לא לרע. יש! אבל הוא מעביר את הזמן של המשחק, קיבלנו את הדיבורים האלה כל הזמן. תפסו כדורגל. מי מאחורה? עוד פעם דיבורים. ניסב! ניסב! בוא אחורה, בוא! לייש! זה לא נח! נו, עוד דקה הוא שורק, שחרר אותו, לא שמביא את השחקן אחד. כדור בסיים! כמה נשאר, חבל? שתיים, שתי דקות, שתי דקות! קום, ענן! קום! ביי גול, קום! אבל תהיה את השם, שחקו ילדים, שחקו! יש עוד, יש עוד, יאללה! אם היית מרים שלוש מדוקות, אף אחד לא ירוש זמן יותר. ככה מנמדים. יאללה, קוקים, יאללה! הוא רוצה להציף שבע שמונה דקות, הוא לומדים. אתם מוסיפים בהנחות, עושים הנחות כל הזמן. וגם את עושה את זה לא מדבר בשחקים, מדברים כל הזמן. מה אתה רוצה? ברור שאתה מבין, מה זה עוזר? קח, קח שמה, קח! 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 ילד, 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 תן כדור, ילד! קח, קח, קח! בוא, בוא, בוא! רון, רון, רון! רק תוסיף את זה, היי, שופט! אולי, תכנס! אלכס, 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 שופט, תגמר, שופט! די, הוא שמר!